מבזק מידע בתחום המטח, והפעם בצמד המטבעות האוסטרלי מול הניו זילנדי בגרף 4 שעות. כפי שאנו רואים בגרף, המחיר הגיע לרמת תמיכה יומית, יחסי הכוחות ברורים לטובת הקונים, מודל הפולס ברק עם נר מסוג פטיש, לכן ניתן להציב הוראות עתידיות לעסקה באישור לפטיש בשער 1.0587, את הסטופלוס בנמוך של הפטיש ב-1.0502, יעד ראשון 1.0657, וכל רמת התנגדות בדרך בגרף יכולה לשמש למי שחפץ כיעדים הבאים. שיהיה לכולנו בהצלחה. בהיקף של 0.1, סיכון בעסקה 62 דולר.